שלום. כן. שלום. שלום. מרחבה. מרחבה. מה נשמע? الحمد لله. شكون انت؟ شكون انت؟ ولا كويس مزيان. انت كويس؟ اه كل شيء بخير. السلام عليكم. اهلا وسهلا. مرحبا. مرحبا. مرحبتين كيف حالك؟ بخير الحمد لله. كل شيء بخير؟ انا جمور. انا בסדר גמור. בסדר גמור. כשגילי אורן בא לביתו של יוסי מויאל למסור משלוח מנות לחג, הוא גילה שליוסי יש אורח ממרוקו. שמעתי בעצם מיוסי ומסעד טהר שהם הכירו לפני המון המון שנים במרוקו בעיר סרפי, ובעצם הקשר בין נקטע אחרי שיוסי עלה לארץ, והסיפור הזה כל כך ריגש אותי, שבאמת לא האמנתי שבכלל מספרים את הסיפור הזה. זה סיפור לא שגרתי. חברות שהתחילה לפני 70 שנה בין שני ילדים, יהודי ומוסלמי, בעיר הנמל ספי, שבמערב מרוקו. אנו נעפו מלאם 53. 53? 53. וואו. בית, אנחנו כול נסרה, הוא היה גר אצלנו ברחוב. כל יום הייתי רואה אותו, הולך לבית ספר בבוקר, הוא הלך לבית ספר מוסלמי, אני הייתי הולך לבית ספר יהודי. בשבתות עשינו שבת מלכה. הוא היה בא, היה לו רצון לראות מה עושים היהודים. כולנו נעישו אוסרה וחידה. לא נתחדתו בקלימת עלאקה כמה הוא אלען עלאקה. כולנו שעב וחיד. أمة واحدة نعيش في مدينة لا تعرف ما معنى الملاح ولا تعرف الفوارق نهائيا ما نحن رؤيم كان يوسي؟ رؤيم زي أني بعتمي زي أتا؟ كن أيزو شنة؟ جاغوان زي يا 59 59 بتصوفين بأيزو أفو؟ بتصوفين بسافي بسافي وهذا لغوب تاتي زي أقدود شخة بتصوفين أو الكفوتة شخة بتصوفين זה סמל של מרוקו. של מרוקו, שהיינו תולים פה. על המדים של הצופים. על המדים. זה סמל של ספי. של העיר שלך. של העיר שלנו. זה הצופים של הישראלים, יהודים. של היהודים. כלומר, היה ממש גדוד יהודי גדוד לצופים. גדוד יהודים. שמרתי את הכל 70 שנה. הדפי מונסבת עיד אילול... הילולה פי אספי ליהוד אספי פי אספי. יוסי וטהר מתארים חברות יוצאת דופן בין יהודי לשכנו המוסלמי, כזו שנדיר לשמוע עליה בימינו. כנת אלג'אר היהודיה אידה למתג'יד וקטן או חליבן פי תדיה קד תעתי אבנה למוסלמה لترضعه وكذلك الشأن بمسلمة إذا لم يكن عندها تدي في حليب في تديها تعطي لليهودية جارتها ابنها ليرضعها ويوم אחד بهير שני החברים נפרדו بشנת 63 عزفت في مروكو نسيتي لإسرائيل وبعد احنا ما بقيناش نشوفوا الواحد لواحد هالموتو של יוסי הטרידה מאוד את טהר وبמשך תקופה ארוכה הוא ניסה לאתר אותו. בשנת 94 הוא כתב מכתב למישהי שקוראים לה מויאל ויבו פדווידה. הקזבלנקה. שר מדם מויאל. טהר ניסה את מזלו ופנה במכתב למישהי שהייתה עשויה להכיר את חבר ילדותו. המכתב הגיע למדם מויאל. היא זכבה אותי שלמדנו ביחד, היא לא יודעת איפה אני חי. לקחה את המכתב, יש לנו חברה בפריז, חיתנה את הבת שלה, הזמינה את המדם מויאל לחתונה. נפגשו בפריז, מדם מויאל לקחה את המכתב, הסתובבה בשולחן לשולחן, איפה, אם אתם מכירים מויאל. באה אישה של מאלת גטלה, אני מכירה אותו, הוא באלת. ואז זה קרה. כמעט 35 שנה לא התראינו, לא ידענו מאחד לשני. ואז קיבלתי את המכתב, בכיתי, חזרתי למשרד, התקשרתי אליו. סתאב, הוא הגיע לשכונתה.
قول له شو سفويل هو شحال سخف هو شما يتشم شلي هو يتعلف يتكشفتي دي باتيتو وملي وين خبرتي فيفو نعلمت 35 سنة وانا بشوف الدموع وإسا ويبكي يبكي لو سمحت بدي اسمع ليش بتبكي الموضوع يشرح كل شيء عشنا لحظات صعبة كانت صداقة حميمية بعيدة عن الفروق عنوان ومثال للصداقة الإنسانية قبل كل شيء בשנה האחרונה התחממו הקשרים בין ישראל למרוקו, ועכשיו יש גם טיסות ישירות מקזבלנקה לתל אביב. הוא פה שבועיים. לקחתי אותו לכל כל מי שיכולנו לראות אותו. אהבו אותו, כולם נשקו אותו, כולם הכינו לנו אוכל טוב, מבסוטים. הטכניקה מבוססת על תבשילי טאג'ין. הטאג'ין זה כלי חמר שהתהליך בישול איטי וארוך, שמתבצע כמה שעות מראש. במסעדה המרוקנית בעיר העתיקה של באר שבע, השף בן מויאל מנסה וגם מצליח לגרום לאורח ממרוקו להרגיש בבית. רלמה בטרפה, שזה נדחי טלה, בצל, צימוקים ופטריות קמיעין, קאווי. זה זנב, הזנב עגל שלנו, התבשיל עגל שלנו, לחם טבוך, הדמר, שזה המוח המרוקני, וכמובן התבשיל לחי, שזה בשר ראש. הארוחה מסתיימת, ואז נחשפת ההפתעה. את המאכלים המרוקנים שמרגשים את האורח, הכינה לודה. שמוצאה באוקראינה. אנחנו עובדים ביחד כבר קרוב ל-30 שנה. לודה? כן. מה לך ללודה מאוקראינה ולאוכל מרוקאי? אני התחברתי לטעם של מרוקו. וזהו, ואני עושה. בבית באמת, אני לא מכינה אוכל של מרוקו. כי יש פה אורח ממרוקו, הוא לא האמין. אוקראינים חזקים בכל מקום. אני רואה, אני רואה. עד לפה הגעתם. כן. בקרוב ישוב טהר למרוקו, עמוס חוויות, וזיכרונות. ויוסי כבר מתגעגע. איך אני מרגיש כשהוא הולך, אני מצטער מאוד. עצוב לך. עצוב. עד לפעם הבאה. אני, אינשאללה, לעומת ג'ואן, אני נורף למחביר.